Сегодня мы собрались отпраздновать праздник Хануку. И я хочу просто сказать, что сегодня 10 декабря 2020 года. היוונים רצו, עשו גזרות שלא נשמור שבת ולא נקדש את החודש שהיה בזמן בית המקדש, שהיה נקדש החודש, הכוונה שלא נשמור את החגים ולא נעשה ברית מילה. אז שאנחנו, זה השמחה של היהודים לשבתות והחגים והברית מילה. אז לכן אנחנו צריכים, זה הסמל של חנוכה, שאנחנו ניצחנו, שממשיכים לשמור את התורה ובעיקר את השבתות והחגים והברית מילה. אז השם יעזור, וזה השמח, וזה ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אז אנחנו נשאיר משהו, תגידי ברוסית. ושמחת בחגיך והיית שמח, ושמחת בחגיך והיית שמח, ושמחת בחגיך והיית שמח, ושמחת בחגיך והיית שמח. איי איי ניי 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 איי ניי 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 איי ניי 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 איי ניי ניי ושמחת בחגיך והיית שמח, ושמחת בחגיך והיית שמח, ושמחת בחגיך והיית שמח. אי ניי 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 אי ניי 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 נם אוי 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 ניי נם אי ניי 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 אי ניי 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 נם אי ניי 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 אי ניי נם. אנחנו מדליקים נר חנוכה, מדליקים את הלב, מדליקים בחושך של הקורונה וכל השטויות, מדליקים את האור, שמי עכשיו יהיה רק אור, קץ שם לחושך, כל השטויות נגמר, מי עכשיו אין קורונה, אין כלום, רק אורה ושמחה, מנוחה ושמחה, אור ליהודים. אמן. אמן. אז אנחנו עכשיו נגיד, ובעזרת השם בפסח, שכבר לא יהיה קורונה, נהיה ביחד באולם הגדול עם כל הצדיקים מרוסיה, בעזרת השם. אז אני אומר לשם ייחוד וברכה, ואחרי זה נדליק. שיין מיר גיט ביר שרין דיי ביר גיט מיר דיי לאך שיין קים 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 זול דיי זול דיון דקיי מיר צאפ קזה האמ זום קבאי שיק נוכן זול רוש בלכם מלאם זיין שאל לייני קינס קאם חלק מן זריז רב אל דום צאפ קזה האמ שול מיר צאפ קזה האמ שול דה יוין במחאב נ פול קאבון זריז רב גוס ביז מיר צאפ קזה האמ דיין דום זיין דו ביר ביש למי רמא חבור ניי פיש רייך נשום ו שים מזם גמאן דהם נתקם נדה קנה גיין שיין פיז זיס נתקם נדה קנה שיין קזה נצן נדה נדה אצם דוז דאס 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 Ашем понимает все языки, просите на том языке, на какой вы знаете, не обязательно на иврите. Он понимает все языки, и завтра,
Как мы уже говорили, в первый день Хануки произносятся три благословения. בעזרת השם, תגיד להם, עוד נעשה מקום גדול שכל הצדיקים מרוסיה ונעשה ביחד כל שבת שם. בעזרת השם, תגיד להם, בעזרת השם. Мы приглашаем не только праздновать Хануку, что кончится корона, также мы вас будем приглашать на шабаты, чтобы было всем нам весело. מלך ועולם אשר קידשוני במצווי סור וציווני ליד לי כנאי חמיקו אמן בורך אתו אדוני אל יעיני מלך ועולם שיוסו ניסים לבי סייני ויהיו ממועיים בזמן הזה אמן בורך אתו אדוני אל יעיני מלך ועולם שחיוני וקימוני וגיוני לזמן הזה אמן נאיר ויסלו לי ונמדליקים על הניסים ועל הנפלויים ועל הצ'יויים ועל המלחומויים שאוסיסו לה וסייני ביום מים בזמן הזה על ידי כנך הקדושים וכל מתשמעי נשמח חנוכה, נאי רוצה לו לקוי דשעים בינו ושיסו שם שם אין לו עשם לבוד כדאי לא ידעשו על שמחה גדולה לנסחו ועד נפלוי סחו על אישי וסחו מה עשו ישובתי וכנה אלה שבייך תיקון ביתה פילתי ושום תודה נזבייך להתאחין מדבייך מי צם נבייך אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבייך אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבייך ראו צבא נפשי ביגון כוחי קהילה אוי חיי מררו בקושי בשיבוד מלכות עגלה ובידו הגדולה הוציא את הסגולה חיל פרו מחול זרו ירדו כאבן במצולה חיל פרו מחול זרו ירדו כאבן במצולה תביר קודשו הביא אני וגם שם לא שקטתי הבוע נוגז ועגלני כי זרים עבדתי ויין רל מסכתי כי אם עד שיברתי קיץ בבל זרו בבל לקיץ שיבים נושתי קיץ בבל זרו בבל לקיץ שיבים נושתי קרות קוימן וראש ביקש הגגי בן עמדתה, ונהייתה לו לפח ולמוקש, וגבתו נשבתה, ראש ימיני ניסיתה, ואויב שמו מחיתה, רואים בנה וקנייניו, על העץ תליתה,
רואי בנה וקניינם, על ההסתלים את היוונים, יוונים נקבצו עליי, אזי בימי חשמנים, ופרצו חומות מגדליי, ותימו כל השמנים, אוי מי נותר כאן גנים, נעשה נס לששנים, בני בינה ימי שמונה, קבו שירו ננים, בני בינה ימי שמונה, קבו שירו ננים, אוי יוונים נקבצו עליי, אזי בימי חשמנים, ופרצו חומות חומות מגדליי, ותימו כל השמנים, אוי יוונים נקבצו עליי, אזי בימי חשמנים, ופרצו חומות חומות מגדליי, ותימו כל השמנים, ומי נותר קנקנים, קנקנים, נעשה נס לשושנים, שושנים, בני מן הימי, שמונה קבו שירו ננים, ומי נותר קנקנים, קנקנים, נעשה נס לשושנים, שושנים, בני מן הימי, שמונה קבו שירו ננים, אוי מי נותר קנקנים, נעשה נס לשושנים, נעשה נס לשושנים, אוי מי נותר קנקנים, נעשה נס לשושנים, נעשה נס לשושנים, בני בינה ימי שמונה קבו שיר וננים, בני בינה ימי שמונה קבו שיר וננים, חסוב זה רואי הקודשך וקרב קיץ הישובה, מקום נקמה אדם עבדך, מיום ההרשעה, עשה עינה למען שמך, להיות לנו תשובה, כי ערך לנו הישועה, כי ערך לנו השעה, ואין קיץ דמרה, חי אדמון בצל צלמון, מחי פשע וגם רשע, עקם לנו רשיבה, מחי פשע וגם רשע, עקם לנו רשיבה. Мы про тикву вы уже несколько раз слышали, я вам говорила. Есть гимн наш, Израиля, который все поют, а тиква, надежда. Он сделал уже очень много людей за границей, там, везде слушают. Он сделал слова к этой песне, тот же мотив, та же мелодия, но он просит, чтобы все люди вернулись к Богу, и только Бог нам может помочь. То есть он сейчас хочет вам ее спеть. На его слова, да. Да. Израиля, на его слова. Они дают в иврит. Ну, в иврит. Я сам отхилом. Ну, ее дают. А мне има решены, мы сам отхилом. ומי משהו כזה. מתחיל התקווה, המילים הראשונים שאתה יצא. אני בסדר, אני לא זוכרת. אה, כן. אוקיי, זה הניגון של התקווה, ששניתי את זה למילים קצת שיהיה בזה תוכן רוחני, שאני אחרי זה אסביר, והרבנית תסביר את זה ברוסית, אבל קודם אני אשאיר את זה. כל עוד בלב בנימה נפש יהודי הומיה אי לעבוד את השם בקדושה אוי ביירה ואהבה כל עוד לא עבדה תקוותנו התקווה לחזור בתשובה להיות עם קדוש בארצנו ארץ ציון ירושלים כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים קולות בלב פנימה נפש יהודי הומיה אוי לעבוד את השם בקדושה אוי ביראה ואהבה כל עוד לא עבדה תקוותנו התקווה לחזור בתשובה להיות עם קדוש בארצנו
ציון ירושלים, כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. התקווה זה מנגינה יהודית עתיקה, ושמו את זה פה בארץ ישראל ושינינו את זה קצת. עכשיו אנחנו שרנו כי מציון, נשיר גם כן את כי מציון, שזה הקפה של הרב מספנו ששרו את זה, הניגון של ביוס אשכנזי. כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים, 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 כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. אז המשמעות של המנגינה שקולות בלב הפנימה נפש יהודי הומיה, יש עדיין הניצוץ שרוצים לעבוד את השם, קולות לא עבדתי, אז קולות לא עבדתי גבתנו, אז תמיד יש סיכוי שלעזור בתשובה. עכשיו בחנוכה זה הזמן שכל אחד מתחבר לשם, כמו שאומר הרמב״ם, המצווה החביבה, כולם עושים אדרים למאדרים, וכולם רוצים לחזור לשורשים, אז בעזרת השם, וכולם רוצים להיות העם קדוש בארצנו, ארץ ציון ירושלים, שמיזו שכולנו נתחיל לעבוד את השם, ויהיה לכולנו, לכולם יהיה שפע גדול, עד מאה בשמחה, בריאות ושמחה ונחת וכסף וכל הישועות. חנוכה שמח. אפשר לעשות ברכה, לברך, אפשר לאכול משהו, לשתות משהו. תודה. בגלל שההקסטרות, יש כיוון רעיון. כן, כן. אפשר לצלם, לעשות תמונה איתך ביחד. אוקיי, אפשר רק לא יגעו ויהיה ברכה. אפשר לנו, כן. פשוט, תפתחי לי תקסטרות. אני אעמוד פה בחוץ, אני אעמוד פה. Можно, можно. Окей. Да.